אבל יש דרך להוכיח. יש איזה אחד פעם בא אליי, אומר לי, בוא הנה, אני שמעתי לך כמה שיעורים היפה, בסוף שמעתי שיעור שלך, היה נשמע לי כפייה דתית. אמרתי לו, כפייה אחותך. לא, אתה רבנו, אתה פנאט, אתה פנאט. אמרתי לו, אבא שלך פנאט, בוא לפה רגע, בוא קושקוש, בוא לפה רגע, אמרתי לו. אור חמוד כזה, לא יודע, חצי כזה נשנש, חצי, לא יודע, לא יודע, היה נראה לי אוכל איזה קרית, ולא אמרתי לו, בוא רגע, יחד, יחד, תלמה, בוא, אמרתי לו, בוא רגע, תשמע, אני כפייה דתית. אתה יודע שעם ישראל ערב זה לזה? זה אני יודע. אמרתי לו, אתה יודע שיש מצווה ואהבת לך כמוך? ואתה לא מקיים אותה. אמרתי לו, אמא שלך לא מקיימת. בוא תשמע, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אתה יודע מתי אני אוהב אותך? יש לי שאלה עליך. אם עכשיו הבן שלך קופץ לכביש, ואני אומר לו, ילד, תיזהר! זה כפייה דתית? לא, אתה מציל אותו. אמרתי, ובוא נניח שהילד שלך מפגר לגמרי כמו אבא שלו. סוף? הוא לא שמע לי. ואז אני אומר לילד, ילד, כזוז! אתה כועס על הכאפה שהצלתי אותו? לא, זה בסדר, זה לשם הצלה. אמרתי לו, חכה, טמבל. ואם הבן שלך רץ, ואני עכשיו נותן לו בעיטה בבולה, מי זה אורי מלמיליה? מי זה אלי אוחנה? אח שלי, אבל לא כמוני בבעיטות האלה. נותן לו בעיטה, שובר לו צלעות, אבל מציל אותו מדריסה. מה אתה אומר? אני אברך אותך. אמרתי לו, אתה רואה מה זה? אצלך כפייה זה מתי שנוח לך. תראה מה זה, כפית עליי להרביץ לבן שלך שלא יידרס. תראה כמה אתה תמבלו לו. ואני אומר לך, אני כופה עליך, אל תעשה עבירות, כי אני יודע לאיזה הרפתקה אתה נכנס בעוון, זר על בטלה, וזה, וזה, וכל העבירה יש לה את ההשלכות שלה. אני אומר לך, די! ואתה קורא לי כפייה דתית? תראה לך שאני ואתה עכשיו עולים מהאונייה. אני ואתה שתי אחים חברים, אתה עכשיו אח שלי, אתה כבר לא תמבלולו, ואתה עונה לולו, ואנחנו נוסעים לכיוון עונה לולו. ואתה איתי באונייה, ובאונייה יש עכשיו 100 אנשים, כל המשפחה שלך ואני. כל מי שאתה אוהב ואני, סבבה, אמר לי סבבה. עכשיו אני עולה לאונייה עם ארגז, אתה עולה עם ארגז, עונה עם ארגז, אני נוגע לי. אבל בארגז שלי יש קונגו של חברת מקיטה, שמעת? אני נכנס לחדר, סוגר את הדלת, ואחרי הלילה שהשתבח שמו לעד, רקעתם, עפתם, שרתם, עליתם, ירדתם, נהניתם, נעלמתם, ושמתם פס על כולם, ובום, בית, בום, בום, פעם, שם. נכנסנו לחדרים, ואני שמעתי אתכם ואיך אתם נהנים, והחלטתי שאני רוצה להמשיך את המוזיקה, את הטו-טו-טו-טו-טו. אז לקחתי את הקונגו, והתחלתי לדפוק בתוך הדופן של האונייה, ואז פתאום אתה בחדר מולי שומע, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. אתה דופק לי בדלת ואני לא פותח. ואז אני פותח, ואומר לך, מה אתה רוצה? אומר, מה זה הרעש הזה? מה קרה כאן? אומר לך, אני דופק בקונגו. איפה? אומר לך, בדופן של האונייה. מה פתאום? אמרתי, שתק, מה אתה כופה עליי? סגרתי עליו. סוגר עליו את הדלת, ואז אני ממשיך. טה-טה-טה-טה-טה, ואז שומע, מה זה הרעש הזה? בתור ניסיון מעבר? זה נכנס לדופן, זהו, הוא כבר בברזל. ואז הוא מתחיל לפרוס לי את הדלת, ועוצר אותי, ותולה אותי, אומר לי, אני אומר לו, מה אתה כופה עליי? אומר לי, מה אתה משוגע? אמרתי לו, אבל תגיד לי, מה אני עושה אצלך בחדר? אני באתי לחדר שלך. אני באתי לשכנים שלך, לאוהבים שלך. מה עשיתי אצלך? עשיתי אצלי. מה אומר לי החכם? זה לא משנה איפה עשית, אנחנו באותה אונייה, אם יהיה פה חור, כולנו נטבע. אמרתי לו, אתה כופה אותי כפייה דתית, חילונית. אמרתי לו, אתה כופה עליי לא לעשות את העבירה כדי שהעבירה הזאת תטביע את כולנו. אתה מבין כמה אתה... טוב, אמר לי, טוב, מה אתה רוצה? אמרתי שתחזור בתשובה. אמר לי, איך? אני כופה עליך, אמרתי לו.